הזה. אני גם אומרת להם שאתה איתי, שכאילו. רגע, למעלה, לא רק אני, אני רוצה לכאן. ציבורי. זה ציבורי עכשיו? איך אני יודעת שזה ציבורי? אוקיי, אוקיי. אני לא מכיר המחשב. אני לא מגיב. תכף נראה, תכף נראה. בוקר טוב, אני מקווה שאתם בסדר. אני יודעת שהימים הללו הם לא קלים לאף אחד מאיתנו, כל אחד מסיבותיו הוא. אז חשבתי לעצור רגע את הסדרה של בעצם הצגת המגמות, שהיא חשובה ומשמעותית, אבל חשבתי שאולי נעשה משהו שככה יוסיף שמחה לחיינו. ולכן החלטתי לדבר על טכנולוגיה שאותי באופן אישי מאוד מאוד מרגשת, שהמונח המקצועי שאני מרגישה איתו הכי נוח הוא Extended Reality, מציאות מורחבת. חבר'ה, לפני זה אני ממש ממש מתנצלת, אני כל השבוע משופעת, אז אני נשמעת ככה, אולי לא במיטבי, אבל אני אביא גם את הרמקול, אולי יותר קרוב. אז אני מתנצלת. אבל החלטתי לא לבטל, כי זה גם נושא כיפי, וגם שנתחיל את הסוף שבוע יותר במצב רוח טוב, לא יזיק לאף אחד מאיתנו. אז אני צוללת יחד איתכם לתוך מה שנקרא המציאות המורחבת, כדי שיהיה לנו ככה תחושה של התרחבות, גם של מה שמסביבנו, אבל גם מה שבתוכנו. אז זה בגדול, ככה לתת לכם רגע אחד השראה, איזשהו סרט שלוקח אותנו, כדי להראות לנו את הווריאטי, את האושר, את המגוון, את האינסופיות האפשרית של מה שאנחנו יכולים, ולא סתם אני מדגישה כאן את העין, ותכף אנחנו נדבר על הנושא של מה שנקרא הראייה, ואיך היא משרתת אותנו. אז זה רק לרגע אחד ככה לתת לנו, בבקשה, מה יותר נעימה של להחזיק ידיים עם מישהו שאנחנו אוהבים? תודו שאין כזה דבר יותר נעים מזה. אוקיי. אז כן, גם אתם תוכלו לעשות את זה בלי לעשות את זה. תארו לעצמכם. בלי שאתם תוכלו להתעסק עם זה, אתם תוכלו לעשות את הדברים אפילו הכי בדמיוניים והכי מסוכנים. זהו. אז אנחנו נכנסים כרגע לתוך ההרצאה. אז אני רוצה להזכיר לנו שבעצם זה המוח שלנו.
שאמא שלכם אומרת לכם, כשהייתם קטנים, הייתה אמרה לכם שאתם גאונים, אני סומכת, תאמינו לאמא, יודעת על מה אני מדברת, זה באמת באמת כלי יוצא מגדר הרגיל, הוא מאוד מאוד חזק, בו בזמן, הוא בעצם, הייתי אומרת, בהרבה מובנים, הוא אפילו המהות של מה זה להיות אנושי, המוח האנושי, בהרבה מאוד מובנים, יש כתבו על זה מספיק פילוסופים, ציירים ציירו את זה, ספרים נכתבו על זה וכן הלאה, אז אני בטח לא צריכה להרחיב, אנחנו יודעים את זה, אבל בו בזמן עם כל זה שהכלי הזה הוא כל כך מופלא, יש לו מגבלות. המגבלה הראשונה שלו זה ה-short-term memory, מה שאנחנו קוראים הזיכרון שעובד לטווח קצר, שהוא מאוד מאוד מוגבל, אנחנו תכף נדבר על המשמעויות, אבל זה בפירוש בעיה קשה, היא דרך אגב אופיינית לכולם, לא רק למבוגרים, אז לא להתרגש, החבר'ה מעל גיל 30 כאן איתי, יש לנו biases, זאת אומרת, אנחנו, יש לנו נטייה לכל מיני הטיות שקשורות לתרבות שבה חיינו, לאישיות שלנו, לסביבה שבה גדלנו וכן הלאה. יש לנו ירידה בתפקוד מסיבות כאלה ואחרות, יש כאלה שטוענים בגלל גיל, אנחנו יודעים שיש לנו סיטואציות אחרות, אנחנו יודעים שנשים אחרי לידה לפעמים מתלוננות, שהן מאבדות את היכולת שלהם לזכור דברים, אחרי חוויות קשות כמובן, פוסט טראומה וכן הלאה וכן הלאה, והוא מאוד מאוד פגיע, מה לעשות, אנחנו כולנו פגיעים, כן? אנחנו בסך הכל עשויים מבשר ודם, ועצם העובדה שאנחנו הולכים ברחוב, תמיד עלול לקרות משהו, וחבר'ה, הוא לא, הרבה זמן לא עשו לו אפגרייד, תחשבו אם היה לכם סלולרי שלא עשו לו אפגרייד 22,000 שנה, אני לא יודעת אם הייתם כל כך רוצים אותו, הוא נפלא למוזיאון, אבל אני לא בטוחה שלכם. ליאור, שומעים אותי טוב דרך אגב? ליאור? טוב, הוא הלך כאן. יופי, נהדר, תודה. אז בעצם, מה שחשוב לדעת, תודה, זה כיף. ליאור איתי, תקשיבו, הוא מציל אותי בימים האלה, כי כל יום יש הרצאה ואני ממש מתקשה לדבר לפעמים, הוא ממש מציל אותי, שתדעו. בקיצור, אנחנו הרבה פעמים מוגבלים, לא בגלל המן פאור, בגלל הכוחות הפיזיים, אלא בגלל הברין פאור שלנו. ובעצם ניל ג'ייקובסון, שהוא ראש הפקולטה לבינה מלאכותית בסינגולריטי יוניברסיטי, הוא גם מרצה בסטנפורד, אחד האנשים שלפחות שמדובר בבינה מלאכותית, הוא אחד האנשים שהכי מרגשים אותי לפחות, הוא בא ואומר למשל שהמטרה של בינה מלאכותית בעצם זה לעשות אפגרייד לנרוקורטקס שלנו, ליכולת שלנו לחשוב, לקבל החלטות וכן הלאה. זה ככה המסר המרכזי שלו, ואני רק רוצה להזכיר לכם, שהמונח בינה מלאכותית נקבע ב-1956 במפגש של הגדולים שבהם בעצם בנו את הענף הזה, ובתקופה הזאת אני רוצה להזכיר לנו שכל דבר שהוא היה מלאכותי או סינתטי נחשב כמשהו מאוד מאוד חיובי. פלסטיק היה פאר היצירה, אז תראו מה קורה לנו, איך טרמינולוגיה ואיך שפה משפיעה, כי בשבילנו כרגע בינה מלאכותית, כל דבר שהוא מלאכותי נתפס כשלילי, כי אנחנו מחפשים את הדברים האותנטיים. אז בואו רק נסתכל על זה, אבל רק כדי שנבין שזה בעצם המטרה. אנחנו נבנה לנו כלי שיעשה לנו אוגמנטציה ליכולות שלנו. ולמה אנחנו בעיקרון צריכים את זה? כי המציאות של היום היא מציאות שהיא מאפשרת לנו הרבה מאוד הזדמנויות, אבל היא בפירוש יוצרת גם אתגרים מאוד מאוד לא פשוטים. אנחנו כולנו מתמודדים עם אוברלוד, עם כמות גדולה של מסרים, לא משנה אם אני יושבת בחדר, אפילו ארגונים נהדרים שיש להם דאטה, אנחנו כבר לא יודעים מה לעשות מרוב הדאטה, אוקיי? אנחנו מדברים כרגע לא על הסיטואציה של מורכבות, אלא של מסובכות, אוקיי? שזה הבדל מאוד מאוד משמעותי. יהיה לנו סדרה של הרצאות על קבלת החלטות, ואני אסביר שם את ההבדל בין מורכב לבין מסובך, אבל מסובך זה דבר שבאמת הרבה יותר קשה להתנהל בו. העובדה שאנחנו מקבלים, אנחנו חשופים למסרים 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, זה רק החלטה שלנו אם אנחנו נפנים אליהם או לא, וכמובן יש את הסיפור של האמינות, למי אנחנו מאמינים. סוגיה שהופכת להיות יותר ויותר משמעותית, ראינו מה קורה לנו במערכות הבחירות, אנחנו רואים את כל הדיון המאוד מאוד אינטנסיבי שיש כרגע סביב המדיה החברתית, וכל הסיפור הזה, חבר'ה, הדבר הזה צריך להתמודד עם זה, ככה או אחרת. אז בעצם נשאלת השאלה, למה אנחנו לא יכולים לצל את הבינה המלאכותית כבר עכשיו, או את הכלים האחרים? וכאן יש נקודה מאוד מעניינת שאנחנו לא תמיד שמים אליה לב, מדברת על זה עוד פעם, אני מצטטת כאן בחלק הקרוב את אחת המורות המופלאות שלי, אישה מדהימה שקוראים לה ג'ודי מדיץ' מסינגולריטי יוניברסיטי, שהיא מובילה שם את כל מה שקשור באמת ל-extended reality, והיא מדברת בהרחבה למעשה על מה קורה לנו בעצם עם ה-user interface שלנו. זאת אומרת, איך בעצם הטכנולוגיה היא מונגשת לנו. והיא מסבירה שבעצם את המודל הראשון, את הגוי הראשון, מה שנקרא את הממשק משתמש הראשון, בנו בכלל בזירוקס, בזירוק פארטס ב-1974, והוא הגיע ל-C,
כאשר הוציאו את המחשב הראשון ב-1984 כמובן, כאשר זה היה המחשב הראשון, ולאחר מכן, אבל הוא נועד למעשה לסיטואציה שבה אנחנו יושבים, ומה שאנחנו רואים זה דאטה, זאת אומרת אותיות ומספרים. אף אחד לא תכנן שלמעשה האינטרפייס הזה ישרת אותנו בכל הממשקים. עכשיו, מה אנחנו עשינו? לקחנו אותו והעתקנו אותו, אנחנו מעתיקים אותו לכל מקום שאנחנו הולכים. ובאופן פרדוקסלי, גם אם למערכות הטכנולוגיות יש יכולות הרבה יותר, יכולות לתת לנו הרבה יותר, תחשבו שאנחנו לוקחים משהו מאוד מאוד רחב, ובעצם אנחנו כאילו מצירים ומצירים ומצירים אותו, ואז אנחנו מביאים אותו אלינו למשתמש באופן שהוא מאוד מאוד מוגבל. אוקיי? אז בעצם תראו מה קורה לנו. אנחנו, ככה אנחנו עובדים היום, וככה אנחנו עובדים על הסלולרי. זאת אומרת, למרות שהטכנולוגיה התפתחה בצורה יוצאת מגדר הרגיל במשך 60 השנה האחרונות, למרות שאנחנו כבר יודעים להשתמש, ואנחנו פתוחים יותר, לפחות רובנו פתוחים להשתמש, הממשק, אוקיי? אותו סוג של מידלמן, כמעט הייתי אומרת, אבל הוא טכנולוגי, שמחבר בינינו ובין הטכנולוגיה, לא התאים את עצמו, לא למה שהטכנולוגיה יכולה לעשות, וגם לא ליכולות ולרצונות שלנו כבני אדם. שוב, זה כמו על איזה שער קטן, וזו תובנה מאוד מעניינת שג'ודי מדיץ שמה על השולחן, ואני חושבת שהיא מדהימה. ואז היא אומרת לנו, התוצר הוא שבמקום שאנחנו נתאים, נלמד את המחשבים להתאים את עצמם אלינו, כל פעם שאנחנו מקבלים מחשב או סלולרי, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים מנואל, אנחנו מקבלים הנחיות, איך אנחנו צריכים להתאים את עצמנו למערכת. זאת אומרת, באופן פרדוקסלי, אנחנו בונים טכנולוגיות שאמורות לשרת אותנו, אבל כשמגיע רגע האמת של שימוש, אנחנו מקבלים הנחיות איך להתאים את עצמנו לטכנולוגיה. שזה נורא נורא מעניין, זה כאילו איזה מין ברצף של חשיבה על טכנולוגיה, ויהיה לנו הרצאה על איך היום להערכתי כדאי לחשוב על טכנולוגיה, לבנות טכנולוגיה, לעשות לו דיפלוימנט ולהשתמש בה. זה פרק שכבר הכנתי אותו, נמצא לזה זמן, אבל בעצם זו סיטואציה מאוד מאוד מעניינת, שבעצם אנחנו באים ואומרים, יש לנו איזה קשר לוגי, זאת אומרת, בחשיבה, בנרטיב של החשיבה על השימוש, משהו שמה אנחנו נשארנו עם חשיבה מאוד מאוד מיושנת, שלא מתאימה לא ליכולות שהטכנולוגיה מאפשרת לנו, ולא לצרכים שלנו. עכשיו אני רק אתן, אני רוצה לתת שתי דוגמאות למשמעויות של זה. תראו, הנאו-קורטקס שלנו, הוא לא עובד על דמויות ועל טקסטים, על ויז'ואלים ועל טקסטים. הוא בכלל קולט אינפורמציה באמצעות חושים ותנועה. זה אחת הסיבות שלמשל אנחנו תמיד אומרים שילדים קטנים צריכים לתת להם לרוץ ולזוז. למה? כי המוח שלהם מתפתח תוך כדי מה שאנחנו קוראים לו בעצם החוויה. והחוויה זה הסך הכל של התנועה ושל האינפורמציה שהחושים שלנו מעבירים לנו. זאת אומרת, אנחנו לכתחילה כאילו מאיימים את היכולת של חלק גדול מהחושים שלנו, שזה מה שנקרא מערכת ההפעלה הבסיסית שלנו. אנחנו כאילו אומרים להם, אנחנו לא צריכים להשתמש בכם כרגע. אתם מחוץ לשולחן, אתם מחוץ לדלת, אין לכם מה לעשות כאן. זה דבר ראשון מאוד מעניין. עכשיו אני אתן לכם את זה דוגמה מעולם אחר. נכון שיוצא שלפעמים אתם כדי להמחיש את זה, אתם לפעמים יש לכם איזה בעיה ואתם לא יודעים מה לעשות, ואתם אומרים לכם תצאו לטיול. וכשאתם יוצאים לטיול פתאום יש לכם איזשהו פתרון למה? כי המוח מייצג מה שאנחנו מייצר באותו זמן מה שאנחנו קוראים פינק נויז, ועוזר למעשה למערכות במוח להתחבר. אז זו דוגמה הראשונה ללמה, זאת אומרת, המוח שלנו רגיל לעבוד עם מודל שנשען על סנסורים רחבים, ועל מערכת, זאת אומרת, המערכת סנסורית, ועל תנועה, ואנחנו מגבילים את עצמנו לישיבה ולסוג מאוד מאוד מסוים של אינפורמציה. דוגמה נוספת זה כמובן השימוש ב-GPS, כהמחשה אני רוצה להסביר. כשאנחנו נוהגים באוטו, ואני חבר'ה, תבינו, אני הנהגת, באמת, אני מאלה שנוסעים הכי הכי לאט, אותי שוטרים עוצרים כדי לבדוק אם אני בסדר, כי אני נוסעת כל כך לאט, כי אני שונאת לנהוג, ומה שאנחנו יודעים זה ש... אבל בכל מקרה, גם אז, מה שנקרא, אני עדיין חוטט באותה בעיה שיש, או עושה את אותה בעיה שיש לנו בעצם בכל המקרים, שהיא למעשה, שאנחנו למעשה, כשאנחנו מסתכלים באוטו, אנחנו יושבים ואנחנו מסתכלים על ה-GPS, לא חשוב, על ה-Waze, זה לא כך משנה, אנחנו בעצם עושים מה שאנחנו קוראים לו מולטיטאסקינג. מה המשמעות? זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על ה-GPS, מקבלים הנחיות, וגם צריכים להסתכל על הכביש, נכון בזמן הזה, שלא לדבר על זה, שאולי בזמן הזה אנחנו גם מדברים בטלפון, אנחנו אולי אוכלים, וחס וחלילה גם, מה שנקרא, יש טקסט, ואולי שומעים גם מוזיקה, אוקיי? עכשיו, לכל הבנות בחדר, אני מבקשת לא להיעלב,
אף אחד לא טוב במולטיטאסקינג. אף אחד. גם לא אנחנו, גם לא הבנות. למה? כי מה המשמעות של מולטיטאסקינג? המשמעות של מולטיטאסקינג היא למעשה שבה אנחנו למעשה אומרים למוח כל הזמן, אתה צריך לעבור ממטלה למטלה. כשאני עושה את זה, אני לא מומחית חס וחלילה למדעי המוח, אז אני רוצה להסביר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. הזיכרון לטווח קצר שלנו הוא עם קיבולת מאוד מאוד מוגבלת. והמוח נותן הנחיות מאוד ברורות, כאשר ההנחיות קשורות לקונטקסט שבו המוח מבין שהוא פועל. זאת אומרת, אם אני למשל יושבת כאן כרגע, ואני צמאה, ואני הולכת למטבח לקחת כוס מים, כשאני מגיעה למטבח, ואני בטוחה שזה קורה לעוד חלקנו, אני לא זוכרת למה הגעתי למטבח. אני שואלת עצמי, למה אני במטבח? מה אני עושה כאן בכלל? מה רציתי? אני הולכת שני צעדים אחורה, אני נזכרת ואני חוזרת. מה המשמעות? זאת אומרת, בעצם המוח, אני שיניתי לו את הקונטקסט, במקרה הזה הפיזי, אוקיי? ואז הוא לא זוכר כבר מה הוא צריך לעשות. אותו דבר, מה שאנחנו עושים עם המחשבים שלנו, וה-GPS הוא דוגמה פנטסטית, אנחנו בעצם כל הזמן משנים למוח את הקונטקסט. ולכן מה שקורה, כל מה שאנחנו משנים את הקונטקסט, בעצם אנחנו יוצאים בעצם רמת יכולת תפקוד יותר נמוכה, אנחנו מקטינים, ולמעשה כשאנחנו עושים שתי משימות, אנחנו מקטינים את זה, את היכולת שלנו לתפקד בצורה נאותה ב-50%. אז אם מישהו חושב שהוא מסוגל לעשות שלוש משימות, כל הכבוד לו. אני הבנתי כבר שלא, הבנתי את המגבלות שלי. וככה אנחנו נראים דרך אגב. אוקיי? ככה אנחנו נראים כשאנחנו, מה שנקרא, עושים מולטיטאסקינג, ושומת לתשומת לבני. עכשיו, אז זה מה שדיברנו על ה-Limited Working Memory, ומה שאנחנו כרגע עושים, זה שבעולם החדש שלנו, שיש לנו את הוואטסאפים, ויש לנו את הטוויטר, ויש לנו את הפייסבוק, ויש לנו את האימיילים, ויש לנו את ה-You name it, אנחנו בעצם חלקנו כל הזמן מתפתים להסתכל. עכשיו, כל פעם שאנחנו מסתכלים על משהו אחר בזמן שאנחנו צריכים להתרכז, לכתוב מאמר, לענות לשאלות, לענות לאימייל, נורא נורא חשוב, לתכנן משהו. עצם ההפסקה אנחנו צריכים לדעת, החזרה למקום שממנו היינו עולה לנו, ממש עולה לנו, בין 3 שניות ל-30 דקות, תלוי כמה שנקרא, לכמה זמן אנחנו זה. ובעצם בממוצע אלה המחקרים, אנחנו בודקים את הסלולרים שלנו 2,600 פעם ביום. כן, כולנו בממוצע. חלקנו יותר, אז כל אחד יודע. אז אל תתחילו עכשיו לבדוק את עצמכם, אבל קחו בחשבון שהממוצע גם ככה הוא מה שנקרא די מטריד, אז גם אם אתם פחות מממוצע ב-10%, אופס, אנחנו עדיין לא מצב טוב. וזה בעצם אומר שאם המוח שלנו נועד למעשה להיות כלי מופלא לחשיבה מעמיקה, ארוכת טווח וכן הלאה, האינטרפייס שלנו בעצם הורג את היכולת של המוח לתפקד באופן מיטבי. אנחנו, יש לנו כלי נפלא, המוח, ולמעשה אנחנו לא משתמשים בו בצורה יעילה, בגלל הממשק שעומד לרשותנו. שזה אחת הבעיות שאנחנו רואים עם הילדים, כשאנחנו מדברים על זה שלילדים אין סבלנות, כן? שהם לא יכולים לראות דברים יותר מאשר 3 דקות, שאני דרך אגב לא מאמינה בזה, אבל לא משנה. זה תוצר מזה שאם אנחנו לא בנינו להם את מה שנקרא דיאטת מסכים, מדויקת ונכונה, אני אגיד זה רק מילה אחת, שמאוד מאוד כדאי לא לתת לילדים להסתכל כל היום במסכים, ואפשר צריך להגביל את זה מאוד, בדיוק כמו שאנחנו נותנים לבני ה-16 לשתות משקאות אלכוהולים, בדרך בשלב ההתפתחות המוח, זה ממש ממש קריטי. כי המבנה, כי הגוי, האינטרפייס עצמו, הוא לא בעצם מאפשר מינוף של היכולות של המוח מצד אחד, והוא גם לא מאפשר לנו בעצם למצות את היכולות של הטכנולוגיה, והוא גם לא מאפשר לנו להתמודד עם העולם הכל כך מוצלח שיש לנו והמעניין שיש לנו מסביב. אוקיי? אז בעצם מה שאני מנסה להגיד זה שהבעיה היא לא הדאטה, אלא הבעיה היא למעשה האופן שבו אנחנו מעבירים את האינפורמציה, הממשק משתמש שלנו. אוקיי. אז זה בגדול ככה מה שאני רציתי להגיד, וכמו זה כבר אמרתי, אין צורך שאני אחזור על עצמי. אוקיי. עכשיו, אני רוצה לתת עוד כמה בעיות שקשורות לממשק משתמש. העולם שלנו הוא עובד ב3 dimensions. אנחנו מסתכלים, הממשק הוא ב2 dimensions. הדבר הבא שמה שנקרא, אין לנו שום חוויה באופן מלא, כמו שבאמת, כמו שאנחנו בעולם המציאותי. עדיין, עד עכשיו, תכף אני אסביר מה קורה כרגע, אבל עד עכשיו, עדיין הפעילות המחשובית הייתה, לפחות של המכשירים שלנו, אני לא מדברת על המכשירי סופר קמפיוטרס, ואני לא מדברת כמובן על קוונטום, וכן הלאה מחשבי קוונטום, אבל לנו מה שיש לנו בבית, זה עדיין היה יותר איתי מאשר
הפעילות של המוח, כמו שאתם אתם שמים לב שאנחנו מקלידים, נכון? ואנחנו רואים שעדיין אנחנו מקלידים ולוקח זמן, נכון, בסלולרי, שאנחנו מקלידים איזושהי הודעה, לוקח לסלולרי כמה שניות עוד להדביק אותנו, אנחנו צריכים לחכות לו, זה עדות לדבר הזה, אוקיי? והוא לא מאוד מאוד מפוקס, וזה לא, זה לא מה שנקרא, זה לא מדויק מספיק, וזה לא עם פוקוס מספיק הכלי הזה, אוקיי. אוקיי, אז מה בעצם, וכמובן דיברנו על המולטיטאסקינג, אני לא רוצה להרחיב. והיידיגר היה קורא לזה un-ready to hand, זאת אומרת שיש לנו כלי שהוא לא מספיק נוח להפעלה, ובעצם אנחנו מתעסקים בכלי עצמו, כמו שיש לנו פטיש, אבל הוא לא אופטימלי כדי לשמש, לשמש אותנו כפטיש, אוקיי? אז אנחנו מתעסקים הרבה מאוד ב, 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 בדבר עצמו, בכלי עצמו, במקום למקסם את מה שהוא צריך לתת לנו. ואז אני רוצה להזכיר לנו, מרשל מקלווין אומר לנו, אופסה, סליחה, מרשל מקלווין אומר לנו, אנחנו בונים את הכלים, אבל הם בונים אותנו. זאת אומרת, אם אנחנו בונים כלים שהם לא אופטימליים, ואם אחר כך אלה שמה שנקרא עוזרים, הם אלה שמשפיעים על מי שאנחנו, הם משפיעים עלינו, הם עושים לנו את, הם עושים לנו את הדיזיין בעצם, אם אנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים. מה זה אומר עלינו? גם אנחנו לא ממצאים את היכולות שלנו. אוקיי, יש כאן דגרדציה במספר כיוונים. אוקיי. עכשיו, מה הפתרון? נורא נורא פשוט, נכון? לוגית אפילו. הייתי אומרת, ואנחנו צריכים פתרון חדש, אנחנו צריכים a new user interface, אוקיי? שכמובן הוא יצליח להתמודד עם כל האתגרים המטורפים האלה כדוגמה, שהוא ייתן לנו לנצל את כל ההזדמנויות, והוא יאפשר לנו להתמודד עם כל המגבלות, גם של המוח. כי גם המוח שלנו, אני רוצה להזכיר לנו, יש לו מגבלות כאלו ואחרות, דיברנו על זה כבר, אוקיי? הביאסים, השוט טיים ממורי, הוולנרביליות וכן הלאה, אוקיי? אז זה מה שאנחנו בעצם מחפשים. ובעצם מה שקרה, אנחנו רצינו בשאיפה, אם אנחנו חושבים כרגע על סוללה מסורתיים, בואו נגיד באיזשהו משרד, אין לנו שום מגבלות, מה אנחנו אומרים? אנחנו רוצים מערכת חדשה, אנחנו רוצים ממשק משתמש חדש, שהוא ב-3 dimensions, וכמובן הוא נשען על התנסות מלאה, כמובן שמה שנקרא הוא בהתאמה עם המוח, זאת אומרת אין time lag, אוקיי? אין time lag, וכמובן הוא מאפשר לנו לעשות, להיות מאוד מאוד מפוקסים ומאוד מאוד מדויקים, וכמובן אז הוא אולי יכול לאפשר לנו לעשות מולטיטאסקים. רק שתבינו איך זה נראה בהקשר אחר, אחת הבעיות למשל שחושבים על, רק כמראי מקום, כמטאפורה בנושא, שמתאימה, כשאנחנו מדברים למשל על חיים על המאדים, אחד הדברים שמטרדים אותנו זה מה יקרה אם יש שם איזושהי בעיה, אם יהיו בני אנוש שצריכים עזרה, והמין שלנו שצריך עזרה. משום שיש טיימלג בין הזמן משמעותי, בין הזמן שהם ישלחו איזשהו איתות של בעיה, עד שאנחנו נקבל אותו לא נוכל לעזור להם, אז אנחנו, למשל, זה אחת הסכנות הגדולות, כי בעצם אנחנו יהיה דיטאצ'מנט שלנו, משלהם, ואנחנו לא נוכל להיות איתם בקשר. דיסקונקשן, לא דיטאצ'מנט. אוקיי. ובעצם מה אנחנו בעצם מדברים? אנחנו חוזרים כאן לעיקרון מעולם העיצובי, שבא ואומר שכמו שהכיסא שאני יושבת עליו, שהוא לצערי לא מצטיין, אבל נעזוב את זה, בעצם אנחנו מרוצים משהו שהוא נשען על תפיסה ארגונומטרית, שבא ואומרת אני מתאים את הכלי למשתמש, אוקיי? ובעצם כמו שאנחנו עושים את זה בדברים פיזיים, זה אחת הדוגמאות למשל למערכת שנבנתה, שפנו אותה בעצם בכלל ב... בנאסה, ועכשיו היא משמשת ארגונים עסקיים, שבעצם אתה שם לך כרגע איזושהי, יש לך כפפה, ולמעשה אתה פתאום מסוגל להרים פי 5 ממה שאתה היית מסוגל להקרים עד עכשיו. למעשה אנחנו היינו רוצים שיהיה לנו בדיוק אותו דבר לגבי המוח שלנו, נכון? כי זה מה שאנחנו רוצים, דיברנו. המציאות משתנה, יש הרבה מאוד אתגרים, יש הרבה מאוד הזדמנויות, אנחנו רוצים לעשות, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות אגומנטציה של המוח שלנו, ואני שואלת משאלה, איזה טכנולוגיה יכולה לאפשר על זה? האם אנחנו יכולים לבנות משהו שיהיה מינימל חדש, שיאפשר לנו למצות את היכולות של הטכנולוגיה, ולשפר את היכולות שלנו? ואני מאמינה, אחרי המורה שלי, ג'ודית מדיט שמופלאה, שבעצם אנחנו הולכים להגיע לשם, באמצעות ה-Extended Reality, ואני רוצה להראות לרגע אחד, איך נראתה ההיסטוריה שלנו עם המסכים, אוקיי? זאת ההיסטוריה שלנו עם המסכים, שימו לב, כן, אנחנו התחלנו עם המסכים כבר ב-1891, כמובן, עם הסרטים הראשונים, למי שלא זוכר, הנה ההיסטוריה שלנו, ואנחנו כרגע השנה, אני לא יודעת אם יוצא לכם כבר לראות, אנחנו רואים את מה שגוגל מדברת עליו, אנחנו רואים שפייסבוק מדברת על זה, אנחנו רואים ש,
אפל מדברת על זה, אנחנו רואים חברות אחרות שמתעסקות בזה, שבעצם מדברות על מעבר של המסכים, למעשה ממשהו שהוא חיצוני לנו לחלוטין, למשהו שהוא דבר ראשון על העיניים שלנו. זאת אומרת, הטרנד הראשון, זאת אומרת, המגמה הראשונה, הווייב הראשון שאנחנו נראה, זה בעצם מעבר מזה שהמסכים הם מולנו, לזה שאנחנו מלבישים את המסכים עלינו. אוקיי? תכף אנחנו נראה מה קורה בשלב הבא. עכשיו, למה זה כל כך משמעותי, המעבר מלהסתכל על ולשים עליי, להסתכל דרך או אל ולשים עליי? זה המוח שלנו, אוקיי? דרך אגב. בסדר, רציתי להגיד למה זה קורה כרגע, זה קורה משום שקרה, למה זה, איך אנחנו מגיעים לזה כרגע. אז דבר ראשון, המוח שלנו, סליחה, שכחתי משהו באמצע, המוח שלנו יכול לעשות מה שנקרא, טראפלופ זה מיליארד חיסובים בשנייה, תחשבו, המוח שלנו עושה פי כמה וכמה, הבוקר ניסיתי עוד פעם למצוא דאטה מדויקת, פשוט יש כאלה שמדברים על טריליון חישובים בשנייה, כל מיני סברות, אני עוד לא עד הסוף סגורה, לכן אני מאוד מאוד נזהרת, אבל בכל מקרה מדובר במשהו שהוא הרבה מעבר לדמיון שלנו, ולמעשה מעולם לאורך ההיסטוריה האנושית לא היה לנו יכולת להגיע למחשב שהוא כל כך מהיר. זה למשל היה מחשב שבנינו ב-1997, הוא עלה 55 מיליון דולר, והוא היה מסוגל להכין ל-1.3 טריליון טראפלופס, 1.3 טראפלופס, אבל זה הכל. אבל תראו מה קורה לנו כבר עכשיו, ב-2017, אינטל יוצאת כמובן עם קור i9, שבעצם עולה רק $1,000 ב-2017, אבל, והוא מגיע ל-1 טראפלופ. אבל, כרגע אנחנו הגענו לדבר הזה, וכנראה שזה, המשמעות העמוקה היא, שאנחנו מתקרבים לסיטואציה, שהכוח המחשובי שלנו ידומה למה ש... המוח האנושי, אוקיי? מה שמדבר עליו דרך אגב ריי קורצווייל, וכמובן אחריו גם פיטר דיאמנדיס, הם מדברים שניהם על זה שלמעשה ב-2050 אנחנו נגיע למצב שכשאנחנו נחשוב, המחשב שיעמוד לרשותנו יהיה בעוצמה ששווה לכל המין האנושי, זאת אומרת 7.5, זאת אומרת רק שתבינו לאן זה הולך. אבל בואו נגיד שכרגע אנחנו בנקודה שכנראה יש לנו יכולת לבנות במחשב או בסלולרי, או במשקפיים שתכף נדבר עליהם, יכולת מחשובית שמקבילה ליכולת של המוח שלנו. זאת אומרת, מה שדיברנו עליו מקודם, שזה הטיימלג בינינו ובין המכשירים שלנו, בין המערכות המחשוביות שלנו, כנראה על זה אנחנו מיד יכולים לטפל. אוקיי? ואז שיש לנו יכולת לחשוב, זאת אומרת, המחשב שלנו יודע לחשוב במהירות שהחשיבה שלנו, זה מתחבר לזה שאנחנו כמובן עולים ל-G5, אני יודעת שיש כל מיני, אני שומעת כל מיני conspiracy theory על G5, אני אפילו לא רוצה להתייחס אליהן, אני חושבת שזה אחד הכלים המופלאים שיעמדו לרשות האנושות, יש לנו טריליון סנסורים, דיברנו על זה שבכל דבר שאומר על $5 יהיה לנו עוד מעט סנסורים, והם בירידה אקספוננציאלית מבחינת המחיר, המערכת כמובן, כל ההתפתחויות בתחום ה-AI, שמי שלא מבין, בשנה האחרונה, בתוך הקורונה, יש התפתחויות יוצאות מגדר הרגיל בתחום של בינה מלאכותית, בכל היבט שהוא, שזה breathtaking בעיניי, וכמובן חומרים מתקדמים, שאם אתם זוכרים, דיברנו שאנחנו מחכים לבין 500 ל-1000 חומרים חדשים בעשור הקרוב, ויהיו לנו חומרים שאומרים שבעצם אנחנו יכולים לקחת את כל היכולות האלה, ולשים אותם באופן מסוים על הפנים שלנו, מה שנקרא, כאשר האינטרפייס עצמו הוא קל, הוא לא כבד, כי אתה רוצה שאנחנו עכשיו צריכים לשים מחשב על הפנים, זה יהיה בלתי נסבל כמובן, הוא נוח, הוא לא יוצר למשל סיטואציות לא נעימות, כמו אם אנחנו שמים משהו על העיניים, זה יכול לגרום לסחרחורות, לתחושות לא נעימות, לזהה מוגברת וכן הלאה וכן הלאה. עייפות, כל הדברים האלה, אנחנו רואים שאנחנו תמיד מדברים על הסיפור של ה-conversion בין הטכנולוגיות, המפגש בין הטכנולוגיות, זה אחד המקומות הכי מרתקים. למה? כי זה הולך להיות על הגוף שלנו, וזה הולך לעזור לנו להסתכל על המציאות באופן שונה. אז בואו נתקדם, זהו, עכשיו זה אפשרי. אמרתי לכם, העשור הזה, העשור הכי מרגש, הכי יחסים מרגש לחיות בו. זה מה שאני חוזרת. ובעצם, כשאנחנו מדברים כרגע על extended reality, תראו, זה בדיוק אותו סיפור כמו שאנחנו רואים לגבי כל טכנולוגיה. אנחנו רואים שמה שנקרא, יש מישהו ממציא את הטכנולוגיה, אחר כך יש מה שנקרא ציפיות מוגברות שכמובן לא מגיעות לידי מימוש. אנחנו נכנסים אחר כך תמיד מה שנקרא ל-deceptive פייז, זאת אומרת, השלב שנראה שכאילו שום דבר לא קורה, אבל דברים קורים מתחת לפני השטח, זאת אומרת, שזה בעיניי שלב מאוד מעניין, אני אוהבת להיות בו דווקא, כי אז נותנים לעבוד, ואז אנחנו עכשיו מתחילים לראות את ההתקדמות, וזה בעצם הנקודה שבה אנחנו נמצאים כרגע, לדעתי גם לגבי הנושא של extended reality. עכשיו, מה שזה אומר זה שמחכה לנו מעבר לפינה,
a new user interface, זאת אומרת, יהיה לנו ממשק משתמש חדש לחלוטין, והיא תהיה בעצם, המציאות המורחבת תהיה סוג של גשר למעשה, בין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי. כאשר בדרך שבין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי, יש לנו את העולם הפיזי, עליו יש לנו את מה שנקרא, העולם הפיזי שעליו אנחנו שמים עוד רמה של אינפורמציה, שזה מה שאנחנו קוראים augmented reality, אוקיי? מציאות רבודה, ועל זה virtual reality, שזה המציאות המדומה. לפחות בדברים שאני מכירה, יש לנו למשל, אנחנו מדברים הרבה מאוד על המשקפיים, יש כבר אנשים שמתעסקים כבר עם העדשה שתחליף את המשקפיים, ואז רק כדי לסבר את האוזן, אנחנו נוכל להסתכל על המציאות עם העדשות, אנחנו נעצום לרגע את העיניים, אז למעשה אנחנו נראה את האינפורמציה שמופיעה, אם אני מסתכלת סתם על איזשהו קיר, ואני רוצה לקבל אינפורמציה על הבניין, תהיה את האינפורמציה, ואם אני עוצמת את העיניים, אני יכולה לראות סרט על איך בנו את הבניין הזה. תראו לעצמכם מה זה נקרא סייטסין, כן, מה זה נקרא ללכת לראות אתרים, כאשר יש לנו את היכולות עלינו, רק כדוגמה אחת קטנה. אוקיי. אז קצת שיהיה לנו את הטרמינולוגיה, אז יש לנו את המציאות, מה שאנחנו מכירים לה היום, המציאות הפיזית, אנחנו קוראים לזאת המציאות האמיתית, יש לנו מה שנקרא את ה-augmented reality, שאנחנו שמים, כמו שאתם רואים כאן, אינפורמציה על, ויש לנו את ה-virtual reality, שבנקודת הזמן הנוכחית זה מאוד מאוד מעניין, אנחנו רואים שעוד אין, בחלק מהמקומות אין מרד של הטכנולוגיה. זאת אומרת, הסיפור כרגע המרכזי שלדעתי יקפיץ את המדרגה, זה באמת יהיה המרד בין mixed reality ובין virtual reality. אני אגיד במילה אחת, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל מה שקורה בעולם העסקי, אבל כרגע בעולם העסקי יש התקדמות מאוד גדולה עם ה-mixed reality, כי היא תורמת כל כך לפרודקטיביות, לפעילות, ליעילות הפעילות בהרבה מאוד מובנים, וה-virtual reality יש לה עוד כל מיני מגבלות שקשורות לאיך אני חווה את המציאות וכן הלאה, אבל אני חושבת שלא ירחק היום, ואנחנו נראה איכות. עכשיו חשוב לדעת ש-mixed reality, או מה שנקרא augmented reality, היא הרבה יותר קשה מבחינה טכנולוגית. virtual reality היא הרבה יותר קלה במובן הטכנולוגי, ולכן ברגע שאנחנו נפתור את זה, ואנחנו נוכל לעשות את החיבור בצורה אופטימלית, אני חושבת שאנחנו נראה פריצה מאוד מאוד משמעותית, זה יקרה הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. כמעט כל מתחרי מרכזי בעולם הטכנולוגי נמצא שם, אני מאוד אוהבת, מאוד אוהבת, גוגל כמובן עושים עבודה נהדרת, ומייקרוסופט, וכמובן אפל, אבל אני מאוד אוהבת גם מה ש-ATC עושים, למרות שזו חברה סינית, אבל יש להם גישה מאוד מאוד מעניינת, ובעצם ככה זה נראה. ואם אנחנו מסתכלים למשל, איך מציג המנכ״ל של ATC, ככה הוא מראה למשל איך הם היו רוצים, ותראו מה הם מצפים מעצמם, בעצם הם מצפים להגיע למצב של 2,000 מיליון אנשים שמשתמשים בזה כל יום באופן קבוע, אוקיי? אז זה מה שהם מצפים מעצמם בשנים הקרובות. רק שנבין את הפרופורציות, ולמה זה משמעותי? כי ברגע שמשהו הופך להיות כל כך נגיש, וכמות כל כך גדולה של אנשים משתמשת בו, אז יש בעצם איזה סוג של מעבר טבעי, טבעי לשם. זאת אומרת, יש הגירה טבעית, וכמו שאנחנו חווים ב-80 השנה האחרונות, אנחנו רואים מגמת איור מאוד מאוד משמעותית, כן? שהתחילה ב-1950 בערך, היינו רק בהתחלה, ואחר כך אנחנו הגענו לאמצע הדרך בערך ב-2010, ראינו ש-2015, אנחנו ראינו שאנחנו כבר 50% מהאוכלוסייה בערך גרה כבר בערים, וזה עכשיו נראה לנו תהליך טבעי, אותו דבר, זאת אומרת, וזה מה שיפה, זאת אומרת, גם אם הטכנולוגיה עוברת כרגע מהפכה, אנחנו חווים את זה כאבולוציה, כהתפתחות. ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין, כי יותר קל לנו אז אולי לאמץ את הטכנולוגיה, כי היא פחות מותכת לנו בפנים, היא פחות מערערת את הנחות היסוד שלנו לגבי המציאות, אלא היא מוסיפה עוד רובד, שזה תמיד יותר קל לנו, זה מלפני, היצירה לפני שנה של הכל עושה, אנחנו נראה דברים הרבה יותר מעניינים בעיניי, ואנחנו בלעתי הספה, כרגע בנקודת הזמן הנוכחית, מה שידחוף את ההתקדמות, את הדמוקרטיזציה, שזה כמובן הדבר שאותי מעניין, הנגישות לכל אחד מאיתנו, אז יהיה בעצם הסלולרים, כי כל מה שאנחנו, ברגע שאנחנו צריכים לבנות לא מכשור, אלא אפליקציה, אנחנו רואים האצה, האצה של האצה באימוץ של הטכנולוגיה. אוקיי? אז זה, אנחנו נראה את זה יותר ויותר סביבנו. עכשיו, זה אחת האופציות שתהיינה כנראה, זה עוד אופציה שכמו שאתם רואים, של איך יראו משקפיים, אם יצאו דרך אגב אתמול, לא הספקתי אבל להוריד את הסרט, עם משהו חדש שהם עושים כרגע, הם גם הוציאו אתמול למי שמעניין אותו שיסתכל איך משתמשים בזה כבר בחדרי ניתוח,
לעשות ניתוחים. כן, אז כמו שאתם רואים, יש לנו כאן את שלוש הרמות שלה. מראים לנו איך זה נראה בפועל, ותראו איך זה נראה, כשזה גם, גם מאוד מאוד אסתטי, גם מאוד נוח, ולרגע אחד גם, החיבור הוא כמובן ויילס, אז אנחנו כל הזמן מחוברים. אוקיי, שימו לב, כמה זה דק. אוקיי, אם מישהו חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד מגושם, וזה מאוד מאוד קל להפעלה. מאוד מאוד קל להפעלה. אוקיי, זה ככה, ככה זה הולך להיראות. ויהיה לנו וריאציות שונות. ויהיה לנו, יכול להיות משקפיים, מציאות מורחבת לדברים שאנחנו רוצים לעשות בבית, ואין לנו כאלה שאנחנו רוצים לעשות בעבודה. זאת אומרת, יכול להיות שיהיה לנו מערך נרחב של משקפיים. אני רוצה להזכיר לנו שהמשקפיים הופיעו פעם ראשונה, נדמה לי 20 או 30 שנה אחרי שהמצאנו את הדפוס. בהתחלה אנשים חשבו שמי שמרכיב משקפיים הוא מטורף. פשוט התרחקו מהאנשים האלה, שהיום זה נראה לנו משונה לחלוטין, ותראו שהדבר הזה שכרגע נראה לנו קצת ביזרי, ומי האנשים שהשתמשו בזה. דרך אגב, זה שיפור דרמטי לעומת הגוגל גלאס, שבאמת נתנו תחושה שאתה ווירדו ואתה במקום אחר. שימו לב, ותראו כמה הטכנולוגיה מעודנת. תראו איך המחשבות שלנו לפני 40-50 שנה, שטכנולוגיה ככל שהיא תשתכלל תהיה יותר גדולה, כן, יהיה לנו יותר סטארט-טרק יותר גדולים, יהיה לנו חלליות יותר גדולות, מטוסים יותר גדולים. אנחנו הולכים דווקא לכיוון ההפוך של משהו הרבה יותר קטן שבעיניי, ובכלל, כשאנחנו מדברים על טכנולוגיה, הוא מאוד מעין, כי הוא מותאם למידות שלנו כבני אדם. התאמה של הטכנולוגיה, עם ה-humbleness, זאת אומרת, עם צניעות ליכולות שלנו. אז איך זה הולך להיראות? אוקיי? אני רוצה להראות לכם איך זה הולך להיראות. תארו לעצמכם שאני קבעית, אופס, ואני צריכה להציל חיים באיזשהו בניין, ואני מרכיבה את המשקפיים שלי, ואני נכנסת לתוך הבניין. אני מקבלת אינפורמציה שהאש, תסתכלו, האש נמצאת כאן, תכף תראו, נקודה אדומה. עכשיו, בזמן שאני רואה את זה, בזמן שאני רואה את זה, המשקפיים שלי, משום שהן מתוחכמות, אתם רואים? הן כבר מעבירות האינפורמציה גם לחברים שלי שנמצאים מהצד השני, שיזהרו, שלא חס וחלילה ייכנסו לשם, שלא שום דבר רע יקרה, אוקיי? ואז זה אומר, פתאום יש לנו יכולת להשתמש בעוצמה של הטכנולוגיה, של ראיית אינפררד, שמעולם לא הייתה לאף אחד מאיתנו. כשאנחנו מדברים על זה שהטכנולוגיה יכולה להרחיב את היכולות שלנו, ויכולה למעשה לשים אותנו במרכז, אוקיי? שמה אותנו במרכז הלופ של כל מה שקשור לקוגניטיב קומפיוטינג, לכל המערכות המורכבות של טכנולוגיה, אבל שכן, אנחנו כרגע בחוץ, זה מחבר אותנו, זה מאפשר לנו מעורבות, וכשיש לנו מעורבות, זה מאפשר לנו שליטה, זה מאפשר לנו התפתחות, זה מאפשר לנו לכתוב את הנרטיב לאן אנחנו הולכים עם זה, אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים כרגע, בהיבט השני זה לא רק מה זה עושה לדיאלוג שלנו עם הטכנולוגיה וההתפתחות שלה, אלא זה גם משנה את התפקיד של הטכנולוגיה ברמה הבסיסית, כי הטכנולוגיה מפסיקה להיות משהו חיצוני, והופכת להיות משהו שהוא חלק מאיתנו. עכשיו אני יודעת שחלקן כשאנחנו שומעים מזה אנחנו נבלים, ואני רוצה להזכיר בהקשר הזה שני דברים. הדבר הראשון שאני רוצה להזכיר, זה מה שקווין קייל אומר לנו, שאנחנו בסיטואציה של רגעי סינגולריטי, התאחדות עם הטכנולוגיה אינסופיים, ושאנחנו התחלנו את זה ביום שהמצאנו את השפה, כי השפה הייתה אחת ההמצאות הראשוניות שלנו. אנחנו בייתנו את עצמנו באמצעות השפה, קווין קייל אומר. אוקיי? אז הדבר הזה שאנחנו בעצם משתמשים בטכנולוגיה כדי להצים, אף אחד מאיתנו לא יכול לדבר עם עצמו, כמו שקווין קייל אומר, אם אין לו שפה. אז זה הדבר הראשון, או כמו שאומר את זה, דיבר בזמנו באחד הרעיונות סטיב ג'ובס, והוא הבין כבר אז, הוא הבין כבר אז שבעצם מה שאנחנו רוצים, שהסלולרי יהיה חלק מאיתנו. אנחנו לא רוצים להיות חלק מהמכונה, אנחנו רוצים שהמכונה תתאחד איתנו. זו תפיסה שלא יעזור, היא הומניסטית בהגדרה, היא human-centric בהגדרה, ובעצם יש לנו יכולת פתאום לשים את כל הדברים האלה, כדי לשרת אותנו, כדי שהטכנולוגיה תשרת אותנו. ובעצם אז הכלים, אוקיי, דיברנו מקודם על מרשל מקלון ומה זה הכלים, אז בעצם אנחנו כרגע בונים כלים שהם יהיו extension של עצמנו, ולא כלים שמגבילים את אותנו, כמו שהיה הגוי שיש לנו אותו מ-1974 וכן הלאה. אוקיי. ואז היידיגר קורא לזה ready to hand. זאת אומרת, אז יש לנו כלים שבאמת אנחנו לא צריכים לחשוב על הכלי עצמו. יש משל זן מאוד מעניין, אני לא זוכר את השם המלא, על איזשהו צייר בשם צ'ומן וכן הלאה,
שהוא מצייר סרטוטים, אבל השורה התחתונה היא נפלאה, הוא מסרטט סרטוטים, וכמובן מה קורה לו עם היד, היא כואבת או לא כואבת, עם המחוגה, אם היא מתאימה לו, אבל במשפט האחרון הוא, שהוא בעיניי מאוד רלוונטי לה, כמטאפורה למה שאנחנו הולכים לקראתו, הוא אומר, כשהנעל מתאימה, הרגל נשכחת. זה מופלא. אנחנו יודעים, אנחנו קונים נעליים לא יפות, לא, שלא נוחות, זה לא משנה כמה הן יפות, כמה אומרים לנו שהן נהדרות, אנחנו סובלים. אותו דבר כאן. כשהן נוחות, מצוין, יכול להיות יפות, גם מצוין, אבל קודם שתהיה לנו נוחות. כשהנעל מתאימה, הרגל נשכחת. אנחנו לקראת העולם הזה. שימו לב. אוקיי, אנחנו מגיעים למצב שיהיה לנו יכולות שעד היום לא היו לנו, ואני רוצה עכשיו להסביר לשנייה אחת, ועוד פעם, אני לא מומחית למוח של אף אחד, לא יחשוב שאני מתיימרת למשהו, לא שאני מתיימרת בכלל למשהו, אבל שימו לב, החלק הזה, אם היינו שמים עכשיו, היינו עכשיו נפגשים פנים אל פנים, הלוואי, אולי, בקרוב, והייתי מבקש מכם לשים את היד שלכם כאן על החלק הזה של הראש שלי, סליחה, אני מקווה שאתם רואים שאני עוד לא במיטבי, בכל מקרה, החלק הזה אחראי על הראייה שלנו, אתם רואים, זה חלק מאוד מאוד משמעותי מהמוח שלנו. מסתבר שחלק ניכר מכל האינפורמציה שאנחנו כוללים, זאת אומרת, כל האינפורמציה החושית, זאת אומרת, הריח, הצבע, הצליל, כל המערכת בעצם עוברת דרך זה. זאת אומרת, החלק של הראייה עושה למעשה הקינג לשאר החושים שלנו. עכשיו, מה שזה אומר, תסלחו לי רק לשנייה, ממש מסליחה, מה שזה אומר, שבעצם הראייה עושה אינטרפטציה לכל דבר נוסף שאנחנו רואים, עד כדי כך שגם אנשים עיוורים, מסתבר, 86% מהפרוססינג של הדאטה שהם מקבלים עובר דרך המערכת הזאת, אפילו שלכאורה הם לא רואים, זה מאוד מאוד מעניין. עכשיו, זה קריטי להבנה. זאת אומרת שכשאנחנו עושים הקינג לחוש הראייה, אנחנו עושים הקינג כמעט לחלק, בוא נגיד, לחלק ניכר מאוד מאוד משמעותי בעצם, של המערכת החושית שלנו הכוללת. אוקיי? ובעצם זה אומר שאם אנחנו אחרים את זה לרגע אחד, לראייה טכנולוגית ולדיזיין, זאת אומרת שיש לנו בעצם כלי אחד שמאפשר לנו לחבר את כל החושים שלנו אליו. אליו. כלי אחד לכל החושים. אוקיי. עכשיו תסתכלו מה, אני בכוונה הבאתי את הסרט הזה, אני מקווה שלא, שאתם לא מחזיקים עכשיו את הקפה, שלא יהיה לכם בחילה או משהו. שימו לב, אני מראה לכם את זה כרגע, וממש ממש קשה להסתכל על הסרט הזה, נכון? נכון? מה קורה לנו? כי ממש אנחנו מרגישים שאנחנו עליו, אוקיי? זה הסיפור של חוש הראייה. עכשיו, מה שקורה, כשאנחנו, דרך אגב, אוקיי, כשאנחנו מראים את זה במעבדה, תראו מה קורה לנו, תראו מה קורה לנו, אנחנו רואים שממש, אנחנו לא יודעים, לא יכולים להחזיק את הגופי, כי יש דבר שבגלל עוצמת החוויה, זה new person, מה שנקרא, החוויה היא של new person, אבל גם בגלל שיש פער נורא נורא משמעותי, בין החוויה שלנו ובין החוויה של הגוף, הגוף לא יודע מה לעשות, איך להכיל את זה, אוקיי? ככה זה נראה. בגלל זה הרבה מהם שמשתמשים במערכות של virtual reality, יש ממש קושי להתמודד, וצריך מאוד להיזהר בשלבים הראשונים, אבל שימו לב לזה. אבל החוויה היא מאוד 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 מוחשית. תכף אנחנו נדבר על זה בהקשרים אחרים. זה כמובן דוגמה למה שנקרא extended reality, augmented reality, מה קורה, אבל במובן משחקי, תראו מה קורה, יש לכם כזאת אופציה בתוך המשרד שלכם, להתחיל לשחק כשנחזור למשרדים כמובן, או בבית עכשיו עם הילדים, ובעצם אני יכולה להבטיח לכם שכל מה שאנחנו חושבים עליו במונחים של דיאלוג שלנו עם עצמנו, ודיאלוג שלנו עם אחרים, הולך להשתנות, והבאתי בכוונה את הסרט של סילבה, שהוא אומן מופלא, ובעצם הוא אומר משהו מאוד מעניין, הוא אומר, עד עכשיו כשאני אוהב מישהו, אני צריך להזמין אותו לעולם שלי באמצעות מילים, באמצעות תמונות, באמצעות ציפורים. אבל הוא אומר, עכשיו אני פשוט יכול להגיד לאהוב ליבי, או לאהובת ליבי כמובן, אני מזמין אותך לעולם שלי. בוא תראי איתי או בואי תראי איתי את מה שאני רואה כעת. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים למשל על אינטימיות, אנחנו פתאום נראה כאן איזה רובד חדש, שמעולם לא יתאפשר לנו, כי בסוף לא יעזור, אנחנו כולנו מוגבלים, לראייה האתנוצנטרית שלנו, לאיך אנחנו רואים את הדברים. אז זה ככה, רק ככה כמראה מקום, רציתי להביא משהו שהוא מטאפורה ספרותית, לירית, כדי שנוכל לראות את זה. אוקיי. ולכן אנחנו, אני מאמינה שבכל הסיטואציות שבהם אנחנו מתעסקים בדיאלוג עם אנשים, הדרך שבה אנחנו מפרישים להם דברים, איך אנחנו מלמדים, איך אנחנו מייצרים סימולציות, כל הדברים האלה, כרגע
נערכים, בעצם יש לנו תשתית שתאפשר, מה שנקרא, התפתחות מאוד מאוד משמעותית. ואני רוצה עכשיו להיכנס פנימה ולראות איך זה נראה. בואו נראה שאנחנו מדברים על העצמה, אנחנו נשפר את היעילות שלנו, את היכולת שלנו ללמוד, יכולת שלנו לא ללמוד, זאת אומרת, לשכוח, תכף אנחנו נדבר על זה, הבנה שלנו, היכולת שלנו להשתמש בדמיון שלנו, היכולת שלנו לשתף פעולה, היכולת שלנו ליהנות. כל הדברים האלה הולכים לעבור. עכשיו בואו נראה מה קורה עם ה... כשרגע, אופס, כשאני רוצה לדבר על ה... כשאני רוצה לדבר על פרודוקטיביטי. אז שימו לב, יש לנו כאן שני אנשים שההבדל ביניהם, שאחד קורא מתוך, מתוך הנייר, ואחד מקבל, קורא את זה דרך המשקפיים שיש לו. ההבדל ביעילות שלהם הוא 30%. לא עשינו שום דבר, חוץ מאשר מה? אתם זוכרים את ההתחלה, שדיברנו על מולטיטאסקינג? כל מה שעשינו זה לוותר על המולטיטאסקינג. תראו, 34%. זה לא משהו מתוחכם, פשוט שמנו לו את האינפורמציה על העיניים. עכשיו אני רק אומרת כמראה מקום, תארו לנו מה קורה לנו כאשר זה מה שקורה לרופאים שלנו, שכרגע בשבע דקות שיש להם, הרופאים המופלאים שלנו צריכים גם למלא כל מיני תפסים על המחשב, ויהיה להם משקפיים כאלה, הם יוכלו לדבר אליהם, המשקפיים, מה שנקרא, יקליטו את כל האינפורמציה, הרופא סוף סוף יוכל, מה שנקרא, אנחנו עושים, מה שנקרא, re-humanizing של הטיפול, ובעצם האינפורמציה תעבור ישר באמצעות מערכת של בינה מלאכותית, שתתרגם את זה ותעביר את זה לתיק הרפואי שלנו, והוא יוכל להיות איתנו, ליהנות מהמגע, להתחיל לחזור מהסיבה שבגללה הוא הלך להיות רופא לטפל במטופלים, וגם להיות הרבה יותר אפקטיבי, אוקיי? אותו דבר יהיה לנו את זה כמובן, בכל מה שקשור לכל, כל מודל של מולטיטאסקינג, אני שם עוד פעם את התמונות האלה של המולטיטאסקינג, זה לונדון כמובן, למי שעוד זוכר, כשהיינו נוסעים, בעצם אנחנו לא מסתכלים אל המסך, אנחנו מסתכלים דרכו. תחשבו על אליסה בארץ הפלאות, אתם זוכרים את מרי פופינס, את הקפיצה המופלאה שלה שם, כל החיים רוצה להיות שם ולקפוץ בתוך המשבצת הזאת, כן, על הרצפה ולקפוץ ולהיות במקום אחר, אנחנו נפסיק להסתכל אל המסך, אלא אנחנו צריכים להסתכל דרכו. Okay, עכשיו, הדבר הבא שיהיה מאוד מעניין בנושא של טריינינג, אנחנו בונים מערכות שהן closed loop system. זאת אומרת, אנחנו מייצרים גירויים שנועדו ללמידה, ואנחנו יכולים מיד לראות האם הם אפקטיביים או לא. לא רק בבחינה, אלא בשעת התרגול עצמו אנחנו יכולים לראות את זה, וזה דבר שעתיד להשתמש, לאפשר לנו כמעט בכל היבט שהוא, לשפר את היכולות הביצועיות שלנו, אוקיי? פיזי, נפשי וכן הלאה. דוגמה אחת, אתם רואים למישהו שבעצם אנחנו משתמשים בזה כדי, אנחנו לוקחים אותו לעולם דמיוני מצד אחד, מצד שני אנחנו בודקים כל הזמן מה רמת הביצועים שלו ומתאימים את התרגול לזה גם כן, אונליין. זאת אומרת, יש לו גם חוויה, אוקיי? הוא כרגע עושה דברים מופלאים כמו שאתם רואים, ומצד שני גם אנחנו מודדים ומתאימים את התרגול שלו, אוקיי? זה בבית. תראו את ההבדל בין מה שקורה מהמכשיר הקודם כמובן, לאיפה שזה נמצא היום. אם מישהו מעוניין, אפשר כבר לרכוש את המכשירים האלה. שימו לב מה קורה לנו כשאנחנו מדברים על חיילים שצריכים להתאמן. שימו לב איך זה נראה, זה נראה אחר לחלוטין. דרך אגב, אותו דבר יהיה לנו כאן אם אנחנו אופסה, אוקיי? אם אנחנו מדברים כאן על, על אימון של, של, של שחקנים וכן הלאה וכן הלאה. אני לא רוצה יותר מדי כאן, אבל זה בערך הדבר, אנחנו נראה את זה בכל מקום. דרך אגב, מה שחשוב כמובן זה עבור הרופאים, תחשבו איזה הקלה זה לרופאים צעירים שהם יכולים לעשות בעצם הרבה מאוד אימונים על, וירטואלים על, על חולים כדי למעשה להתמודד עם האחריות הכבדה שמוטלת על, על כתפיהם. יש לנו יכולת לעקוב וללמוד על איך גוף האדם נבנה בצורה לגמרי חשובה. אנחנו עוברים לעשות כאן סימולציות על הניתוחים ועל הטיפולים. זה לא יהיה יותר one shot, לא יהיה hit and miss, אוקיי? דוגמה פנטסטית אחרת שאני רוצה לספר לכם עליה זה על מה שבל הליקופטרס עשו. הייתה להם פנייה מאובר לבנות להם הליקופטרים שישמשו אותם למעשה כתחליף, מה שנקרא אובר ליפט. ומה שקורה כרגע זה שהם החליטו להשתמש במערך שלם שנשען על וירטואל ריאליטי, אבל משלב גם שימוש במדפסת תלת מימד וכן הלאה. אבל הדבר המרכזי היה זה באמת שימוש בבינה מלאכותית, סליחה, במערכת של virtual reality, לעשות את כל התכנון, שהיה מחוברת כמובן לבינה מלאכותית ולפי דיפים, אבל הדבר המרכזי שהיה שם כרגע זה ההבדל. הם דיברו על זה שבמקום שזה לוקח להם 7 שנים לתכנן, הם למעשה הגיעו למצב שהם יכלו להעמיד דגם מוכן תוך 7 חודשים,
מה שעוד יותר מדהים זה שהחווה הייתה, הייתה כל כך משמעותית, שהם גם שינו את השם של החברה כרגע, ואתם רואים כאן, יש לכם על כל אינפורמציה, כל מיני אופציות מהמסע שבו הם עשו את זה, אבל תשימו לב כמה גם אנחנו חוסכים זמן ואנרגיה, וגם רמת הדיוק, וגם בעבר אנחנו היינו יכולים להשתמש רק על, להסתמך על אותו בן אדם שכרגע נותן את האינפורמציה, יש לנו כרגע רגע יכולת למדוד כל מה שהוא עושה, ומה הוא רואה ומה הוא לא רואה, אפרופו התמודדות עם הבייס שלנו כבני אדם, כי גם אם יגיע מישהו שהוא מומחה, והוא אומר זה מה שקרה, יש לנו יכולת, לא משום שחסוך יהיה, הוא לא רוצה להגיד את האמת, אלא כי אנחנו כולנו מוגבלים. זה גם כן מאוד מאוד משמעותי. אנחנו יכולים לראות את בוינג, עוסקים עם זה חברות נוספות שמאמצות את המודל הזה כמודל, זירוקס לכל הסיפור של After Sales Service, אמזון לכל המודל דרך אגב של הרקרוטמנט, היום משתמשת בזה, וכמובן הנייבי, עושים הרבה מאוד שימוש כרגע במודלים של Extended Reality, כדי לראות את מי כדאי באמת לגייס, ואחר כך איך לאמץ אותו. אז בכל אחד מהם, אני לא רוצה כרגע להיכנס, אבל שימו לב, אנחנו נראות את זה, החברות שמובילות בתחומן, מבינות את האימפקט, וכרגע מאמצות את זה לעבודה שלהם. אני רוצה להראות לכם משהו אחר מעולם הרפואי, שכמובן אותי תמיד מרגש, מה שקשור לרפואה, שימו לב, המוצר הזה, כן? למצוא וין, ורידים, זה לפעמים מאוד מאוד קשה, אני כמובן לא יודעת, ב-2014 עלה לנו $5,000, אנחנו קופצים 4 שנים קדימה, יש לנו אותו בחינם, באמצעות אפליקציה. זה העולם שאליו אנחנו הולכים. מה קורה עם עולם הלימודים? היה לי דיון, היה לי מפגש מאוד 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 מרגש, אני רוצה להגיד עליו תודה עם מורים מהגליל העליון, אני חייבת להגיד שלא פגשתי הרבה, לא, אני פוגשת הרבה מורים, הם כולם נפלאים, אבל בקבוצה הזאת היה איזה רוח מיוחדת, היה לנו דיון מאוד מעניין על עתיד עולם החינוך, אני העליתי את זה כבר ליוטיוב, אבל עוד לא העליתי את זה בפייסבוק, אני אעלה את זה, אני מראש מתנצלת שם, הייתי בשיא השפעת, אז לא נראיתי מיטבי, אז אני מתנצלת גם על זה, אבל מה שהיה מדהים זה הדיון שהיה לנו, כשדיברנו בעצם שם על איך אנחנו ניקח, איך מורים יוכלו במעשה לשנות את מודל הלמידה, כי אידי ויינר תמיד אומרת לנו, כן, אומרים לנו שניקח את המורים הכי טובים, נקליט אותם באינטרנט, נתחיל את זה, וכולם יוכלו ללכת מהמורים הכי טובים. ואני רוצה לצאת את המורה המופלאה הזאת שאומרת, זה כמו לשים יין חדש בכלים ישנים. למה? למה? אומרת, למה אני לא יכולה למשל לקחת ילד, במקום להשיב אותו 20,000 שעות ללמוד ביולוגיה, אני פשוט אתן לו להיות כדורי דם אדומה, והוא יצטרך להילחם בכל מה שנכנס לגוף, ואחר כך המורה תשב ותסביר לו מה הוא עבר שם. אז הוא גם נהנה, גם המורה לא צריכה להתעסק בלשמור את הריכוז שלו, שזה מאוד קשה כמובן, יש ירידה בשחיקה של המורה, וכולם נהנים. עכשיו זה דוגמה אחרת כמובן, שזה כמובן שיעור בהיסטוריה, מה קורה אם אנחנו לוקחים ומבקשים, אנחנו יודעים לילד לחיות שבוע בעיר מהסוג הזה, ומדברים, והוא צריך לראות מה קורה שם, ומה אוכלים שם, ואיך מבשלים שם, ובאיזה כלים, רק אנחנו לוקחים אותו לעיר שונה לחלוטין, והרם נעריים, לא משנה, והוא צריך אחר כך, ואחר כך המורה הוא בעצם, הוא פתאום לא מישהו שדוחף לך את החומר, אלא עוזר לך לעשות אינטרפטציה, שבעצם מלמד אותך איך לחשוב, שזה הדבר הכי משמעותי שאני צריך כמובן, לשנים הקרובות, אבל הוא עושה את זה, כאשר אנחנו מוציאים בעצם את הפריקשן, אנחנו מוציאים את הרעש בעצם מתוך המערכת עצמה, ומורידים את השחיקה ואת התסכול הנוראי, ושימו לב מה אנחנו יודעים על הדבר הזה, שמאוד משמעותי, ברגע שתלמידים יותר ויותר נהנים, הם הרבה יותר אפקטיביים, חד משמעית. אז תראו, זה אחד המחקרים שנעשה, מי שעשה אותו, לדעתי טרי בלצ'ר, המופלא מדרום אפריקה, אבל תראו מה קורה לנו כאן, traditional, הלימודים הרגילים שלנו, ותראו מה קורה לנו עם מה שקורה לנו עם כל התלמידים, תראו את ה-underachievers, תראו את הקפיצה המדהימה, הם יותר גבוהים מאשר הוויסקיד במודל הרגיל. והוויסקיד, תראו למה הם מגיעים. עכשיו אני רוצה להזכיר לנו, רק שנייה, אני פותחת סוגריים, כי זה חשוב למי שגם מעולם ההוראה, אנחנו יודעים שהלמידה האפקטיבית ביותר כאשר אני מלמד מישהו. עכשיו תראו לכם שאני הייתי, התלמידה שמה שנקרא הייתה בעיר הזאת והייתה בעיר הזאת, ועכשיו אני לוקחת תלמיד אחר ואני מלמד אותו, אני כבר, אז זה מעבר לסקאלה, כי ללמד מישהו זה כמובן הדבר הכי אפקטיבי. אז שימו לב מה קורה לנו כאן. אנחנו יכולים לקחת, וכל הזמן מדברים על פערים בחינוך. כל הזמן אומרים לנו, לדרום הארץ, אוכלוסיות כאלה, אוכלוסיות אחרות.
אנחנו באמצעות הכלי הזה יכולים לשנות הפרדיגמה. אנחנו הולכים לסדר מחדש. אוקיי? אנחנו הולכים, מה שנקרא, ליישר את פני, את, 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 את פני הגרף הזה. וזה לא כל כך משנה יותר איפה אתה גר. כי יש לך את הטכנולוגיה שמאפשרת לך ללמוד בצורה האפקטיבית יותר, וגם עם דברים מסוימים קשים לך. מופלא, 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 מופלא. אוקיי. בגלל זה אני כל כך מתרגשת. אוקיי. הדבר הבא זה unlearn. עוד פעם, אידי ויינר המופלא. אידי ויינר המופלא אומרת לנו תמיד שכולנו סובלים ממה שהיא קוראת educated incapacity. כולנו סובלים מזה שאנחנו כל החיים שלנו השקענו בלמידה. וכשאנחנו נכנסים לחדר, אנחנו בטוחים שהנכס הכי גדול שאנחנו מביאים זה הידע שלו, שלנו. והיא אומרת, ואנחנו הולכים איתם כמו עם תיקי לואי ויטון, כן? ואנחנו מתהדרים בידע שלנו, ובעולם שבו משתנה כל כך מהר, הידע שלנו הופך, הקיים, הנוכחי, הופך להיות מהנכס שלנו לנטל שלנו. ואז נשאלת השאלה, איך אנחנו יכולים to unlearn? ואז היא אומרת לנו, כשאומרים לך, אל תלמד, אל תשכח את מה שלמדת, היא אומרת, זה כמו בסרט אמריקאי, שבו מראים לנו את העורך דין, פונה בנאום חוצב להבות, אל חבר המושבעים, ואומר להם דברים מסוימים, ואז השופט מתערב ואומר, תשכחו את מה שהוא אמר לכם. המושבעים ישכחו? לא. גם אנחנו לא נשכח. אבל אלה כלים שיאפשרו לנו, בגלל שאנחנו, משום שאני רוצה להזכיר לנו, המוח שלנו לומד, באמצעות חוויה, זאת אומרת, תנועה פלוס מידע סנסורי, זה כלי אפקטיבי גם לנו המבוגרים, שצריכים to unlearn ו-relearn, זה כלי מאוד מאוד אפקטיבי. אוקיי. אוקיי. אז אני רוצה לרגע אחד לקחת לעולם אחר לגמרי, שזה הנושא בעצם של מגורים, סליחה, של עבודה, שימו לב, אז מה קורה כאשר אנחנו עוברים למציאות מדומה, כשאנחנו מדברים על עולם העבודה, פתאום, אופס, אם אני יכול לעבוד מכל מקום, ממש מה, סליחה? סליחה? אז כמובן, שמה שנקרא, הפול שלי, של הטלנט הוא גדול פי 10, ומצד שני, העלויות שלי הן נמוכות הרבה פחות. אז מי שלא חשב שתגיע הקורונה, אז הנה, זה מה שקורה, שימו לב, זה אני מאמינה שאנחנו נראה את זה יותר ויותר, זאת אומרת, אני... כמו שבעולם הרפואה אנחנו כרגע רואים צמיחה מטורפת, אנחנו רואים פתאום חברות עושות דברים יוצאים מגדר הרגיל, אתם יודעים, הנושא של הווקסינציה, הרי אנחנו קפצנו ב-100 שנה לפחות ביכולות שלנו כרגע, בתקופה הזאת, אז זה הדבר שאנחנו כנראה נתחיל לעבוד איתו, אוקיי? אנחנו עדיין עם הזום, אני מעריכה שאנחנו נעבור יותר ויותר לדברים האלה בקרוב, במיוחד בדברים שאנחנו צריכים לעבוד בצוות, כי אחת הבעיות המרכזיות בזום כרגע, זה העובדה שקשה לנו לעבוד עם צוותים, זה הדברים שבפירוש יכולים לעזור לנו, במערכות של צוותים שצריכים לעבוד ביחד, זה דברים שאנחנו נחיה איתם, וגם יהיה להם כיף, כי זה, יש כאן מימד של משחקיות, ואני רוצה להזכיר לנו, דיברנו על זה בהזדמנויות אחרות, שמשחקיות מאוד מאוד חשובה, ועדיין אנחנו בבית, כי אולי יש קורונה, זה עוד דוגמה, אבל חבל על הזמן, ואני רוצה לספר לכם מרגע אחד בהקשר הזה, על חברה שהתחילה ככה לעבוד, אתם יודעים מתי? ב-2008. הבעלים של החברה, אני מתנצלת, שכחתי את השם שלו, למעשה, הוא איזה אדם שמתעסק במה שנקרא במחירה של נדלן בקנדה, והוא פשט הרגל כמעט. הוא אמר, אני אין לי יכולת להחזיק את המשרדים. והוא חזר לשאלה המקורית, שתמיד כלי פנטסטי, ושאל את עצמו, מה המטרה שלי? הוא אמר, המטרה שלי זה למכור לאנשים שטחים, מקומות דיור, כדי שהם יוכלו ליהנות בהם. ואז מה קורה לנו? מה הוא עושה? איש החכם הזה אומר, אני עובר מיד למערכת וירטואלית. הוא מ-2008 עובד ככה, הוא עשה, מה שנקרא, הוא יצא לבורסה לפני שנה, עם מיליארד דולרים, הוא נחשב היום למוביל בקנדה, והוא אחד מהמובילים בארצות הברית, הוא מעסיק אנשים, דרך אגב, שלא חיים בכלל בארצות הברית, חלק גדול מהאנשים שעובדים אצלו, אנשים שעובדות אצלו, הן נשואות למעשה לאנשי צבא, אז הן נמצאות בפיליפינים וכל מיני מקומות, הן מכרות בתים בטקסס וכן הלאה. עכשיו שתבינו שכל המודל הזה בכלל תפס צעותה בתקופת הקורונה, רוב יש לנו מחירות פשוט יוצאות מגדר רגיל בארצות הברית באמצעות פלטפורמות דיגיטליות, והוא היה מהראשונים. אבל מה שמדהים שהוא עושה כאן, שגם העובדים שלו חיים, יש לו קמפוס וירטואלי. אני לא אראה כרגע את הכל, ממליצה להסתכל על זה. דוגמה אחרת, אנחנו עוברים לגור בתוך ערים, ובעצם היחידות דיור שלנו הופכות להיות יותר ויותר קטנות, שימו לב מה קורה,
באמצעות וירטואל ריאליטי, אני רואה את הדברים לגמרי שונה. יש לי סוס בבית, מי אמר שאני יכולה לגדל סוס? שימו לב. ואני גרה לי בכלל ביער, זה הרבה יותר, אני הרבה יותר נהנה. היכולת שלנו להשפיע על התפיסה, קריס מילק רצה לגייס כסף עבור אחד הסרטים שלו, עבור מחנה פליטים, זה זכה כמובן בפרסים, אתם רואים, כבר ב-2015, ומה שהוא עשה במקום להקרין סרט באופן רגיל, באירוע, הוא ביקש מהאנשים לשים משקפי virtual reality, ולמעשה הוא קיבל, הוא הצליח לגייס פי 100 ממה שהוא חזה. כי זה כלי כל כך חזק ליצירת אמפתיה, כי אתה רואה לא, אתה לא רואה מרחוק איך הילדים שם חיים, ומה קורה שיש פצצה לידם, אלא איך הם, אתה חווה את זה. אוקיי. אני רוצה לדבר על נושא של איך זה עוזר לנו עם המבוגרים. תראו, מי שההורים שלנו גרים בבית אבות, אנחנו יודעים כולנו או לא בבית אבות, תמיד יש לנו את הרגשי השם שאנחנו לא מספיק באים לבקר אותם. וכי אין מה לעשות, אלה החיים, אנחנו תמיד עם רגשי השם, כי הם היו תמיד שם בשבילנו, וככה זה אנחנו מדור לדור. ואז מה שקורה, אנחנו, עצוב לנו לראות אותם ככה עם התמונה, יושבים מול הטלוויזיה חסרי אונים, ההורים המופלאים שלנו, שעשו הכל בשבילנו. עכשיו תסתכלו מה קורה, הבייסליין הוא 2.14. אם מסתכלים בטלוויזיה 2.7, אם משחקים בקלפים זה 3, אם משחקים עם פץ זה 3.2, אם הילדים באים זה 3.75, אם הם, אנחנו בונים להם חוויות מתאימות בווירטואל ריאליטי, זה 3.71. תראו, לעומת הבייסליין של 2.4. אז חבר'ה, זה לא חס וחלילה שאנחנו לא צריכים לבקר את ההורים שלנו, שלא ישתמע. אבל אנחנו יכולים לוודא שהחוויה הפנימית שלהם וסביעות הרצון שלהם והנאה שלהם מהחיים, שכל כך חשוב לנו, שיהיו להם שנים אחרונות טובות. נכון? אנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו, אם אנחנו עושים את זה דרך אגב, אני תמיד ממליצה שמתייעצים איתי שירי הילדות שלהם, התמונות מהילדות שלהם, תמונות של המשפחה, דברים שמאוד מאוד מחזקים את שמחת החיים ותחושת ה-well-being והשייכות שלהם, אני תמיד ממליצה לעשות את הדברים האלה. עולם שלם, עולם שלם שיאפשר לנו לעזור למבוגרים שלנו לחיות הרבה יותר טוב בשלבים האחרונים. עכשיו אני נכנס לתחום שהכי מעניין אותי, כמובן עולם הבריאות, ואני רוצה רגע לדבר על זה. תראו, מי שסובל מכוויות, יש לנו לצערי חיילים ובכל העולם, או תאונות דרכים, מי שסובל מכוויות ברמה של למעלה מ-80%, חייב להיות ער בזמן שעושים לו את הטיפולים, וזה כאבי תופת בלתי נסבלים. בלתי נסבלים. דן אריאלי בזמנו כתב על זה לא מעט. ואם אנחנו נותנים מורפיום, גם בכמות מאוד גדולה, אנחנו מצליחים להוריד את עוצמת הכאב ברמה, בהיקף של 20% לערך. וכשהתחלנו להתעסק בסוגיה הזאת, קבוצה של אנשים מאוניברסיטת וושינגטון, מהמעבדות שם, תהתה, האם אנחנו יכולים לקחת, אתם זוכרים כאן, את ההקינג שאנחנו עושים לחושים באמצעות, ההקינג שאנחנו עושים לראייה, האם אנחנו יכולים לייצר מערכת חליפית של חוויה למוח, ומכאן לפרט? ומסתבר שאם אנחנו שמים לחולי, לפצועים שלנו, אוקיי, שסובלים מרמה כל כך גבוהה של גוויות, אנחנו נותנים להם משקפיים שבהם הם רואים את הדמויות האלה, מישהו זורק כדורי שלג בדמויות, עם איזו מוזיקה מאוד מאוד, מה שנקרא מוזיקה מאוד של פעם, אני שכחתי של מי הזמר, מה שקורה, זה מתחילה מלחמה. הגוף צועק חמי חמי, המוח צועק קרלי קרלי, מי לדעתנו מנצח. אנחנו מצליחים להוריד בשום טיפול, שום מולקולות, זאת אומרת, בלי מורפיום וכן הלאה, את עוצמת החוויה של הכאב ב-60%. אנחנו מוסיפים את המורפיום, אנחנו מגיעים ל-80%. כל מי שאי פעם ישב ליד מישהו שסבל מקביעה, שלא לדבר בכל הגוף, זה דבר מופלא. כשאנחנו אומרים שהטכנולוגיה הזאת תאפשר לנו להיות סופר פאוור, זה הסיפור. עכשיו תראו, זה היה הדבר הראשון שאיתו עבדו, זה היה הדברים הראשונים, זה היה ב-1976, ותראו, זה היה מאוד מורכב, מאוד מסובך, היה קשה להחזיק את זה על העיניים, ולכן לא שמענו על זה עד היום. היום, כאשר יש לנו את המשקפיים המאוד מאוד פשוטות, אנחנו יכולים להשתמש בזה. שימו לב. מדהים. זאת אומרת, היה לנו את הטכנולוגיה, אבל היא לא הייתה מספיק טובה כמו שאנחנו רואים. עכשיו, זה, שכחתי איך קוראים ממני שקוראים לו הנס בלהה, אבל אל תתפסו אותי במילה, הוא בחור צעיר שלמעשה יש לו עין שמאל עצלה. הוא מגיע בגיל 23 לרופא ואומר לרופא, תקשיב, אני רוצה
שתעשה לי ניתוח בעין. והרופא אומר לו, אין טעם, משום שבלב הכי המוח שלך, הוא מאבד את הפלסטיסיטי שלו, יכולת הגמישות שלו, וההתאמה שלו בגיל 8 או 12, לא משנה את מי אנחנו שואלים. ומה הוא עושה? משום שהוא עקשן, הוא לא מוכן לקבל לא לתשובה, כתשובה. ומה שהוא עושה, הוא מפתח משחק מחשב, שבו כל עין מקבלת אינפורמציה אחרת. אחרי כ3 חודשים, אם אני לא טועה, הוא מגלה שכל אחת מהעיניים כבר רואה. זאת אומרת, בניגוד לזה שעוד אמרו לו, לא רק שאתה לא יכול לטפל בעין, גם תהיה דרדרות, הוא מרפא את העין. אחרי עוד 3 חודשים, הוא מוריד את המשקפיים, והעיניים רואות מצוין. ומה שהוא מתחיל לעסוק בו, זה בעצם לעזור לאנשים הרבה יותר מבוגרים ממנו, עם בעיות ראייה. מה המשמעות של זה בעצם? זה שבעצם הוא עושה rewiring למוח. ואנחנו כבר יודעים היום, ומדבר על זה הרבה מאוד דיוויד איגלמן, שאני ממליצה להזין לו כי הוא מופלא, שהסיפור של פלסטיסיטי של המוח נעצר מתישהו, הוא לא נכון, ואני יכולה להבטיח לכם בעצם למה שהוא מלמד, הוא היה לו שיחה מדהימה עם ברנה בראון, אז הוא אומר לה, את יכולה להיות רגועה, מהרגע שהתחלנו את השיחה, עד הרגע שגמרנו את השיחה, המוח שלך כבר השתנה, המוח כל הזמן עובד ומשתנה, ולכן הוא גם מדבר על זה living organ, הוא לא קורא לזה יותר plasticity, סתם אני מכניסה כערת אגב, אבל זה אומר שאנחנו יכולים לעשות rewiring למוח שלנו. עכשיו תראו מה קורה לנו השלב הבא. את מי זה מעניין? זה מעניין קבוצה של מומחים בוושינגטון, בבית חולים שמטפלת בפרויקט שנקרא Walk Again. והיא שואלת את עצמה, אם הוא הצליח לעשות את זה לעיניים, האם אפשר לעשות את זה לחלקים אחרים שלנו בגוף? אוקיי. ומה הם עושים? אתם רואים, זה החלק בגוף שלנו שאחראי, אם אני מסמנת נכון, כן, על הראייה. סליחה, על ההליכה, על כל הגפיים שלנו, אוקיי? סליחה. אוקיי, שימו לב, מה הם עושים? הם בונים מודל, רגע, אני אסביר קודם את המודל. שנייה, רגע, אני אסביר ואז אני תראה אותו. הם בונים מודל שלמעשה, הם לוקחים 3 פאזות של ניסוי. פעם ראשונה אומרים, אנחנו נשתמש בווירטואל ריאליטי כדי לקחת אנשים שהם נכים, 100 מותניים ומטה כבר תקופות ארוכות, אנחנו נלמד אותם באמצעות החשיבה, המוח, להפעיל רגליים חיצוניות להם. השלב הבא, אנחנו נלביש עליהם כסקלטון, זאת אומרת, רגליים ביון, אנחנו שמים אותם עלינו עם סקלטון, כן עלינו, סוג של כזה רובוט כזה שהוא מבש עלינו, ובואו נראה מה קורה. אז השלב הראשון, אתם רואים, זה בעצם רואים אותם, נותנים, מה שנקרא, נותנים הנחיות לרגליים חיצוניות להם, ללכת. השלב הבא, אתם רואים עם הסקלטון, הם הולכים כבר, שימו לב, הם כבר הולכים, או צריכים ללכת, תסתכלו, זה אנשים ש6 שנים, הוא לא הלך 6 שנים, זה כבר מ-2014, שימו לב, אנחנו רואים שהגוף מתחיל לרפא את עצמו. אוקיי, זה הפרופסור שמנהל את הפרויקט הזה. תראו מה קורה לנו, אחרי 9 חודשים של טריינינג, אחרי 14 שנה שהיא לא הלכה, היא מקבלת פתאום את התנועה החופשית ברגל שלה. זה מישהו שאחרי 12 שנה לא הלך, אוקיי, תראו, אחרי 13 שנה של תרגול. אוקיי, זה עוד מישהי שאחרי 14 שנה, אחרי 13 שנה, נדמה לי 12 המטופלים שהיו בניסוי הזה, נדמה לי ש10 כבר הם היום לא מוגדרים כנכים. כשאנחנו אומרים שהטכנולוגיה הזאת תהפוך אותנו לסופר פאוור ותאפשר לנו ליהנות מכל היכולות שהטכנולוגיות המופלאות, הילדים שלנו, אז בבקשה. נושא אחר זה כמובן, ה-VR for blindness של Iris Vision, אם מישהו במשפחה אצלכם חס וחלילה סובל מכזאת בעיה, אני ממליצה להסתכל על זה, מה קורה כשיש לנו, ממש, אני לא רוצה להיכנס כאן לבית הרפואי, אבל מה קורה כשיש לנו ירידה, מירידה, מסתבר שהחלק הכי רגיש בגוף שלנו לטעמים, זה מתחת ללשון. ובעצם אנחנו בנו כאן, בנו מערכת שלמעשה, העיוורים תואמים, תואמים למעשה את המראה, תארו לעצמכם, וזה מתורגם למוח. אז שימו לב, רואים, זאת אומרת, יש לנו את המצלמה, המצלה מצלמת, ובעצם זה מתורגם לי לתוך המוח, ואני רואה, זאת אומרת, יש לי עקיפה למעשה של העיניים. אני רואה לא באמצעות העיניים שלי. עכשיו שימו לב, זה דוגמה לאדם שמעולם לא ראה את הבת שלו, שימו לב, ופעם ראשונה הוא מצליח לראות את הבת שלו ולשחק איתה. אז אני כמובן מחכה כבר שיהיו עיניים ביוניות, אבל עד אז תארו לעצמכם מה זה עושה לכזה בן אדם שמעולם לא ראה את הילדה שלו. איזו חוויה זאת. אוקיי? אז ראינו כבר את זה גם.
ג'יימס פלאה קראו לו, אוקיי, אני רוצה להתקדם. יש לנו קיטים לכאב, שמאוד עוזרים לנו, במיוחד עם מה שנקרא עם כאבים כרוניים, גם כן עוזרים לנו. זה עוזר לנו גם כן לכל מיני תהליכים של רייביליזיישן. אנשים שלא רוצים, למשל, לא רוצים לעשות ספורט, אבל אנחנו יודעים שהם אוהבים למשל להשקות את הגינה, אנחנו בונים להם מערכת של מעשה, הם הולכים ומשקים את הגינה שלהם. אוקיי, אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה כרגע להראות הוא די קשה, אוקיי? אז בעצם זה מאפשר לנו מערך מאוד נרחב של שימושים רפואיים ופר רפואיים, אבל אני רוצה רגע לקחת אתכם, אנחנו לא נעשה כרגע את ההרצאה הזאת, כי אין לנו זמן לזה ואני כבר גולשת, אבל רק למילה אחת כדי לדבר על מה זה נקרא virtual pharma. ואני מראה כאן את הסרט של אחד המובילים בתחום הזה, ובואו תראו את החוויה שהוא עובר. I had an emotional response. I had a sense of presence that I was literally standing on top of this building. And it's an indelible experience that I still remember today. And I was noticing these details, like the shadows and the paint on the ground and the little dents in the bar. But I thought, at least I'm safe. But I'm a little afraid of heights, but at least that bar is in front of me. And then it fell off. And they said, listen. And I went back against the wall. And I'm hyperventilating. I have the emotion of fear. I'm hyperventilating. I'm tachycardic. I have beads of sweat in my skin, dilated pupils. And they said, jump off. I said, no chance. I'm not going to jump off that thing. They said, you know that your feet are on carpet, right? And I said, my feet know that. But my brain does not know that. My brain thinks I'm going to die. Just jump off. And I just sat there and I thought, how am I going to do this? And the only way I was even able to do it is I had to cheat. I saw a little bit of light coming through the head-mounted display, and I saw a little patch of carpet, and I stared at it just enough to break the illusion and to fall 50 stories all the way down to my first virtual death. הוא נפל לתוך המוות הווירטואלי הראשון שלו. זה אחד האנשים שמובילים, אחד האנשים המופלאים שמובילים בסייד סייני את כל הנושא של virtual pharma, ואני לא אכנס לזה כרגע לעומק, אבל מה שאני רוצה להראות לכם, שאנחנו כרגע בונים, אני רוצה, זה מאוד מאוד חשוב לי, אנחנו ניתן הרצאה שלמה על virtual pharma, ולמעשה איך אנחנו משתמשים ב-virtual reality, לטפל כמעט בכל היבט, כמעט בכל היבט, אני רק אסביר רק בכל זאת רק את הגרף הזה, בכל היבט של בעיה נפשית. זאת אומרת, מה קורה אם אנחנו מרגישים יותר מדי, ומחוברים מדי לעולם החיצוני, מה קורה אם אנחנו מרגישים פחות מדי, ומחוברים מדי לעולם החיצוני, אתם רואים זה, לקחו את כל בעיות הנפשיות השונות שאנחנו יכולים להתקל, וכולנו בני אדם, חבר, אף אחד מאיתנו, אף אחד מאיתנו, לא, שלא יחשוב שהוא לא פגיע לדברים האלה, ואו שאנחנו מחוברים מדי לעולם הפנימי, מרגישים יותר מדי, מרגישים יותר פחות מדי. ולכל אחד מהדברים על פני הדבר הזה, יש כאן מערך שלם של בעיות וקשיים, אנחנו בונים כלים היום. רופאים מופלאים פשוט יושבים ובונים לכל אחד מהדברים האלה כלים מתאימים, שיאפשרו לנו לטפל בבעיות הנפשיות של האנשים או שלנו או של האנשים שאנחנו אוהבים, ואני לא רוצה כאן כרגע להרחיב, אבל יש לנו הרצאה כמעט מוכנה לנושא הזה, וגם למרות שלא היה לנו הכנס השנתי השנה, הייתה תחרות של האפליקציות הכי טובות בתחום, אז גם את זה אני רוצה לשתף אתכם כדי שתדעו איזה דברים מופלאים קורים כרגע בעולם בריאות הנפש, שלא נשענים על מולקולות קלות, קטנות, ולמה זה כל כך קריטי? כי אנחנו יודעים כבר בכלל שמולקולות קטנות לא תמיד משפיעות, ובטח בתחום בריאות הנפש, ששם יש לנו בעיה עוד יותר קשה, וגם השפעות הלוואי מאוד מאוד קשות. אז זה לא בכך הולך לתחלף את המולקולות הקטנות, אבל זה אולי יוסיף וישנה ואת האיזונים, אז אנחנו נחיה ונראה, ואנחנו נדבר על זה בהרחבה. בקיצור, אנחנו נערכים לעולם שבעיניי לפחות יהיה בו, מה שנקרא, יהיה בו אוטומג'יק, ודברים שאנחנו כרגע לא יכולנו בכלל לחשוב שיכולים לחיות, להתרחש, עתידים להתרחש, ולא מעט מחכה לנו, אז אני אעצור כאן, ואני אחל לכולנו סוף שבוע נינוח ונעים, אנא, תדאגו לעצמכם, תשמרו על עצמכם, על מי שאתם אוהבים, לכו להתחסן, החיסונים מופלאים, למי שלא יודע, חיסון רגיל לוקח לנו בדרך כלל למין האנושי לפתח בין 10-15 שנים. החיסון הכי מהיר שאנחנו הצלחנו לפתח היה תוך 4 שנים. כשמדובר בחיסון כרגע של מודרנה, אנחנו מהרגע, ואין לי שם מניות, שרק אם מראה מקום לחיסונים החדשים, אנחנו מהרגע
אנחנו פענחנו את הרצף הגנטי תוך יומיים, תוך 46 יום, מאותו רגע כבר היה לנו, מה שנקרא, סליחה, תוך 48 שעות כבר היה את הדיזיין, ולאחר מכן תוך 46 יום, בסך הכל מהרגע שעשינו את הג'ין סיקוונסים, היה לנו כבר חיסון ראשון לניסוי, ואחרי עוד 64 יום זה כבר היה בבני אדם, ואחרי 333 יום, יש לנו אותו, היה לנו כבר גמרנו את כל המבחנים הכי מורכבים של אפיקסי, של יעילות. אל תעססו. זה זן חדש של חיסונים, יהיה לנו דיון על חיסונים, אבל יש לנו כרגע מערך נרחב של חיסונים, אבל גם מודרנה וגם פייזר הם מצוינים. אנא לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן. שמרו על עצמכם. הרבה, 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 הרבה תודה על הזמן שביליתם איתי. אני מקווה שזה תורם לכם. עולם חדש, מופלא, נולד. אל תשכחו את זה. אנחנו בין לבין, לא קל לנו, כי הבין לבין הוא תמיד הכי קשה. הכי קשה. ותזכרו שאופטימיות זאת אסטרטגיה, ומחכה לנו מעבר לשלב הזה, דברים מופלאים הרבה מעבר לגבולות הדמיון שלנו. תודה רבה. יאללה.